להיות שאתה כל הזמן באהבה. אבל כאילו מה יש לך מהאהבה? לא התעייפת? תבין, כאילו מה זה נסגר איתך? כאילו מה עם קצת צינה? יאללה, תגוון, לא אהבה, אהבה, יאללה, לא חלס. טוב. ואחר כך אתה מתלונן על השני, אתה אומר, הוא אין לו רגשות. אין לו רגשות? טוב, תסביר. אני צריך בעצם להגיע למצב שאני מכריח את עצמי. מה ההתקדמות שלו? שהוא אומר את המילה צריך. בן אדם רוחני לא אומר צריך, אומר יכול. פנינו, הוא כבר בנפרדות אומר צריך. יכול להיות כפיים. כי אנשים אחרים... לראות שאני אני מוצא. לא, לא, לראות שאנחנו לראות שכדי שבסוף תצליח באמת לראות שאתה צריך, שאתה צריך למי שאתה לא צריך שום דבר. אבל לא משנה, אמרת צריך, גיוונת. זה אומר גם להכריח. להכריח כבר, להכריח. זה הדבר הדבר טוטי. כן? להגיע למצב שאני מכריח את עצמי, לחפש בעצם גם, נגיד, בדברים מהנפרדות, למצוא בהם את החשיבות, למצוא בהם את למה כן. ואולי גם להבין למה זה חשוב, למה זה בכל זאת אחדות, למרות שזה נראה נפרדות. למה בעצם נפרדות היא גם כחלק מהאחדות, ולא משהו צריך לפחד ממנו. ואני צריך להתעמת עם הפחד שניפגע, ובכל זאת להגיד, אוקיי, אז אני פגע. לא, אוקיי. אז אני פגע, זה טוב להיפגע. אפילו תחפש מה, כן. או שתחפש מה טוב, או תחפש למה זה לא משנה. תגיד, אם אני רוצה לעשות שנייה, שנייה, שנייה. אל תפסיק. למה לא? זה שתי סיבות. למה לא? זה יעשה... אז הנה, אני מסביר למה לא. מסביר למה לא. זה או שתפסיק בכלל, או שתעשה עוד יותר. כי זה לא משנה, תפסיק לעשות... זה לא משנה, הוא עושה יוגה כי ככה נוח לו. אני חושב שעושה יוגה, השתגעתי כאילו. כי ככה נוח לו, נו, מה זה משנה? אני אסביר לך, אני אסביר לך, אני אסביר לך מה יקרה. אני אסביר לך מה יקרה אם הוא יפסיק את זה. בדיוק מה שקורה, אני עונה לך. בדיוק למה שקורה, למי שישמנה, שאומרים לה תפסיקי לאכול. אז היא תפסיק לאכול, אז היא תישבר והיא תחזור לאכול. צריך משהו מעמיק, נגיד שהוא יפסיק לעשות יוגה, ואז הוא יהיה בחוות נפרדות, ואז יזרוק את זה לפח, וירוץ עוד פעם ליוגה, ויגיד עכשיו אני ביוגה, שכחו בלתי מרד. באמת, הסברתי, צריך לטפל בזה מהשורש. אפשר להגיד לו, הנה, היא תשכנע אותך, הנה, תהיה את ה-24 שעות, בלי יוגה, בלי כלום, ואתה בנפרדות. אבל זה לא, אבל זה לא עוזר, כי אחרי 24 שעות תברח עוד פעם. כן, יותר מדי. כן, אם תשרוד 24 שעות. כן, מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שבדעתי, מהניסיון שלי לפחות, שלהביא את זה לשווה זה יותר קל. אני הייתי מקצין ללכת למה זה טוב. למה זה טוב, ואז זה מעצמו גם יהיה שווה. כי אם אתה רואה אם זה טוב, זה תמיד השווה. אבל למה זה טוב, זה הרבה יותר קשה. הכי טוב, שיחפש מה האמת. ששאלו לו, זה באמת טוב, זה באמת לא, שלך שיאמר על האמת. למה, תשאל מה האמת, תגיע לכל. צריך להבין, אתה צריך להבין. נכון, נכון, לא, כדי להגיע לאמת. לא, בוא לא נגדיר למה הוא צריך להגיע בסוף. לא, לא אומר שאני צריך להגיע, אבל אם אתה רוצה להסתכל על משהו, באמת תנסות להבין כמה... קח את מה שאתה לא רוצה. ותבדוק למה אתה לא רוצה אותו. אני לא רוצה להיפגע, למה אתה לא רוצה להיפגע? תבדוק את זה. אני יכול למשל להכניס את התודעה שלי לתוכה, ולחוות דרכה את כל הדברים שיכולים. לחוות דרכה כמוה? כמוה, כן. כמוה? אתה יודע מה זה אומר כמוה? להיות עצבני גם כמוה. כן, הכל, אני יכול להיות כמוה. אז תהיה כמוה, אתה באמת יכול להיות כמוה? אני אכנס לתוכה ואני אהיה כמוה. איך אתה אין כסבה? טוב, תעשה, תספר לנו לך. עכשיו אתה יכול להיכנס לתוכה? בואי תהייתי עשר את התחלות, אני אעשה. לא משנה, לא בסדר. טוב, רגע, רגע, אני רוצה להגיד לך, רגע, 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 עכשיו אני רוצה להגיד לך את ההיפוך, תקשיב. אנחנו, רגע, אני רוצה להגיד לך את ההיפוך. אנחנו לא מנסים להביא אותך לנפרדות. עכשיו, מה אנחנו עושים פה? מדרדרים אותך לנפרדות, נכון? אני לא מנסה להביא אותך לנפרדות. אני מנסה להביא אותך לאחדות יותר גדולה, אני אסביר לך. אתה מצליח לראות, עכשיו, דוגמה, אתה רואה כוס, יש בה חסרונות ויתרונות, נכון? עכשיו, החוויה הדומיננטית שלך, הכל שווה, אין בה חסרונות ויתרונות, אוקיי? עכשיו, מה זה האחדות הגדולה יותר? שאתה מצליח לחוות את השלמות על דבר מוגדר. אתה מסוגל לאהוב את הכל באותו מידה באהבה אינסופית ולא תנאים. אבל אתה לא מסוגל לאהוב דבר מוגדר באהבה אינסופית ללא תנאים. תבין, כי זה דבר ויפורו. כן. תבין, זה הכוונה שהמהות והצורה הם אחד. יש, אתה נמצא במהות, אבל אתה לא יכול לחוות, אתה לא חווה את כל מה שאני חווה על המהות,
עכשיו אני חווה על הצורה. התורה את הצורה הספציפית הזאת היא השלמות. לא הכל שלמות. עזוב אותי מה הכל שלמות. הכל גרוע וזה שלמות. איך אפשר כזה? זה לא הגיוני. כי אם אני אומר שזה שונה מזה, אז הוא אומר שזה לא שלם. אז למה פתאום שאני אגיד זה שלם? זה האחדות הגדולה יותר, שזה הדבר מפוחו. תבין, אתה בעצם צועד לאחדות הגדולה יותר, למקום שבו אתה מצליח לחוות שלמות בצמצום, לא שלמות באופן כללי, שלמות על משהו, על משהו, על משהו מצומצם, שזה לא הגיוני. כאילו להיות, אתה מבין? מה הבנת? הבנתי שאני בעצם... אולי גם הוא בסוף התחיל לקרוא את הספר מסודר. בעצם אני... עוד לא קרא אותו. תראה, אבל לא מסודר. אבל לא... שבעצם... בלהכיל את הנפרדות, אני בעצם מגיע לעוד יותר אחדות. נכון, אבל אני חידדתי עוד יותר. אתה רואה, יש פה צורות שיש להם מהות. אוקיי. אתה מורכב לך משקפי מהות. אתה רואה את המהות, את האחד, את האחד, את האחד, את האחד. אבל מה שאתה לא רואה, אתה לא רואה את הנפרדות. עכשיו אני אומר, מה הדבר הכי מורכב לעשות, הדבר הכי מורכב אלגוריתמית לעשות, זה... בכלל לא. מה? בכלל לא. כמעט לא רואה את הנפרדות, הוא רואה בעיקר את המהות. הוא רואה את זה שזה אחד ולא רואה את הנפרדות. מה הדבר היותר מורכב לעשות? זה לראות את הנפרדות, ועל צורה ספציפית לחוות עליה את המהות. לראות שזה יהיה אחד. אתה או שאתה באחדות, או שאתה בנפרדות. יש לך קונטרסט ביניהם. אתה לא גם בנפרדות, אתה לא אומר, הנה, אתה רואה את הנפרדות הזאת, זה, אתה רואה את הצורה הזאת. מה שאתה חווה, שאתה רואה את המהות, תחווה את זה כשאתה רואה את הצורה. לא כבריחה מה... בו זמנית. לדוגמה, אתה רואה את ה... נכון שאתה חווה אהבה ללא תנאים, נכון אתה רוצה לחוות אהבה ללא תנאים. אל תחווה אהבה ללא תנאים כשאתה לא בזוגיות. טוב, אם אני רוצה אהבה ללא תנאים, אז אני לא יכול להיות בזוגיות, כי אם אני בזוגיות זה עם תנאים. לא, לא. תהיה בזוגיות, ומהזוגיות תצליח לחוות אהבה ללא תנאים. איך? שאלה אחרת. אבל מהדבר עצמו. כי אם לא, אז אתה מוגבל, אז אתה ברחת לניטרלי. אתה לא יכול לשחק. כן. רציתי רק להגיד משהו, שאני לא זוכרת את האישה פה כל כך, אבל אמרת קודם משהו להתגבר על הפחד. נכון שחלק ממה שהבנת זה מתגבר על הפחד, אז תגיד שזה לא משנה. אני חושבת שאם אתה מרגיש בתוכך את הפחד, אז עדיף שלא תתגבר עליו, אלא שתהיה הפחד, תיתן לו להיות. כי אתה אומר אבל זה מה שהוא לחוות. עושה עד היום. עד היום זה בכלל לא אכפת לו מהפחד. לא, הוא אומר שהוא רוצה לחוות. עכשיו, אם... לא, הוא רוצה באמת לפחד. בדיוק. אבל הוא לא באמת... ליעוץ, תקשיבי, המילים האלה הוא צריך לשמוע את ההפוך. הוא מפחד ללב. זה לא שהוא באמת לא מפחד משום דבר. כן. את אומרת, היא אומרת, היא מנסה לקחת את האסטרטגיה של האחדות, ואומר לך, בוא תשתמש בעל זה שאתה לא רוצה בנפרדות. כן, מה כן משנה לך? אם יש משהו שהיום אתה מצליח, אפילו אם אתה לא מאוד מציף אותך, והוא כן משנה לך, להפך תגביר את זה, תסתכל, למה זה משנה? זה גם אופציה. מה אני מפחד? מה זה הפחד הזה? עכשיו, לא להגיד, טוב, פחד זה לא נורא, כי אז זה בדיוק על אותו כיוון, ולהגיד, וואלה, מפחיד אותי, אני בפחד. ואז אתה חווה, פחד. אני אומר לך, תיצור קונפליקט. תיצור קונפליקט בין מה שאתה חושב למה שאתה לא חושב. זאת אומרת, קח את מה שאתה בטוח בו ותגיד, אולי לא. לא נכון. אולי זה כן משנה. אולי זה כן חשוב מה יקרה לי מאה שנה. אולי יותר שאני ראיתי יותר. מה שאת אמרת זה... לא, זה אותו דבר רק במילים אחרים. בסדר, בוא לא. היא אמרת אותו דבר רק יותר חלש. היא אמרת אותו דבר רק יותר חלש. אני אמרתי את אותו דבר רק שיותר דרך הרגש המיידי ופחות דרך השכל, כי הוא הרבה בשכל גם ככה. וזה גם מורכב, אפשר להפוך ולהגיד זה כן שני, וזה לא משנה, זה שומר על עצמו. לא, שהאי פחד קורה לי אוטומטית, אם זה היה איזשהו תהליך, אז הייתי יכול להשתמש במה שאת אומרת. אבל אחר זה קורה לי אוטומטית, בלי לחשוב, ואני בעצם נמצא בו, אז יותר נוח לי לעשות את מה שהוא אומר, מאשר... את אומרת בעצם, תפוס איזשהו פחד ו... לא, שהוא אוטומטית בא, אז אתה יודע מה שהוא אוטומטית. היא אומרת, היא אמרה את אותו דבר, מה היא אמרה? היא אמרה שכשיש פחד, אל תברח ישר ל- לא משנה, תשאר בפחד, תנסה להזדהות איתו, תנסה להתחבר, זה מה שאמרת. רגע אחד, זה מה שאמרת. תהליך, את אומרת. את שומעת, זה מה שאמרת, אמר שיש פחד, אל תברח ישר ל- לא משנה. תנסה להבין את הפחד, תנסה להבין את השכל של הפחד, זה בדיוק מה שאמרתי, רק חידדתי את זה יותר. אמרתי, כשאתה חושב שמשהו לא משנה, תבדוק למה זה משנה. את אמרת לו, רק אל תברח מהפחד, ואני אמרתי לו, תחזק את הפחד, אפילו תשאל, רגע, למה זה מפחיד? אולי באמת זה מפחיד. וקצנתי את זה עוד יותר. אני הדגשתי נקודה ספציפית שהיה נראה לי בסיכום שלו, שהוא לא... אוקיי, אז זה לא מפחיד.
זאת אומרת, זה עוד פעם כאילו מאותו כיוון של להגיד, הכל לאחדות, הכל לא משנה, הכל זה, שכן יהיה משהו שכן משנה בתוך התהליך הזה. זה מהחוויה שלי, של איך להתחבר למה אני מרגישה, ממה שאני מרגישה. אם יש לי שאלה, השאלה באה לי מאיפשהו, אז יכול להיות שאני לא נורא מרגישה את הרצון שלי או את הפחד שלי, אבל אני אשאר, אני אגיד, רגע. טוב, בוא נסכם. יאללה, משפט אחד. כן. מי אתה רוצה לפחד? אני אסביר לך משהו. אני אענה לך, קודם כל כך. אתה לא רוצה לפחד? אתה לא רוצה לפחד? אתה באמת לא רוצה לפחד? אתה באמת לא רוצה לפחד? אז אל תפחד. כי אתה לא באמת רוצה. תקשיב, אתה רוצה לא לפחד כמו שהוא רוצה לפחד. זאת התשובה בסוף. שב, תבוא פעם באה, או תזה, נסביר. אתה באמת רוצה לא לפחד? תבוא הרבה, נסביר לך איך. בסופו של דבר הוא רוצה את ההיפוך של עצמו, זה לא כל כך משנה מה יהיה לו. אתה רוצה לפחד? אני רוצה לפחד. אתה רוצה לפחד? אתה בשום פנים באופן לא מוכן לפחד? אתה מוכן לתת הכל כדי לא לפחד? קפוץ מהגג חצי מהפחדים לעלמו. ואם תקפוץ מהאגו לעצמו, בכלל אתה לפחד. אז אתה לא... אז אתה מוכן... ואם זה כרוך בלפחד? אז תלוי... אז אתה לא באמת שונא אותו לגמרי. התחלנו עם התרא, אבל אם זה 50%, אם זה 37%, אז אני יכול להעשות הקרבה קטנה של פחד. יפה, אז אתה אומר, אני יכול להתעדד קצת עם הפחד. אז אתה מתעדד איתו קצת, אז הוא מתעלק עליך. אבל אני מעט נפרק את זה. טוב, בוא נסכם. אם אתה הולך בדרך מסוימת, ואתה לא מצליח להשיג את המטרה שלך, אם בן אדם כל החיים יש לו מטרה להשיג והוא לא מצליח, הוא הולך בדרך מסוימת והוא לא מצליח, יש לו כמה אופציות. אופציה אחת, להגיד זה בסדר שאני לא משיג את המטרה שלי. אופציה שנייה, זה ללכת באותה דרך שהוא מנסה ללכת רק יותר מהר. אופציה שלישית, זה פשוט ללכת לכיוון ההפוך. זה שלוש אופציות. או שתגיד, הכל מושלם איכשהו עכשיו, או שתתחיל לעשות הפוך ממה שעשית עד עכשיו, או שמה שעשית עד עכשיו תתחיל לעשות אותו יותר. זה הסיפור. את הכל ביחד, ואז אתה מקבל סחרחורת. אתה לא יודע, אתה אומר, אני לא יודע, לעשות יותר, לעשות פחות, לא לעשות, כן לעשות, לא יודע מה לעשות. וגם זו אופציה. ונמשיך, בבא.